השנה נזכור אחרת. יחד, לצד הכאב, נבחר בתקווה ונשאב כוח מהזיכרון. בני גיא, לוחם בסיירת צנחנים, נפל בקרב בקיבוץ רעים, בו הוא נולד. לאחר שנלחם בגבורה עילאית, בידיים חשופות, וחנק מחבל שניסה לרצוח את חבריו שהיו בתוך הממ"ד. גיא, בן הזקונים שלנו, שמר על חבריו והציל 30 נערים ונערות. האריה שלי, שעכשיו ישן, מהווה עבורי מודל ומופת לאומץ לב, אחווה ורעות שחסרה לנו כל כך עכשיו. הסיפור שלהם ממשיך בזיכרון, באהבה שיש בינינו ובתקווה. בואו להיות איתנו בשבוע הזיכרון והגבורה, שיתקיים בין יום השואה ליום העצמאות. הצטרפו למאהלי הזיכרון והגבורה ולאירועי נפגשים בסלון שיתקיימו בכל רחבי הארץ. יחד נזכור ונתחזק.